שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור השבועי על פרשת השבוע. פרשת השבוע היא פרשת ויקרא, אנחנו מתחילים את ספר ויקרא, ספר הקורבנות. מתחיל מקורבנות. הספר נקרא בלשון חז"ל תורת כהנים, כי בעיקרו מדבר על לכהנים, על הכהנים, אבל לא רק. בפרשת קדושים ואחרי מאוד יש דברים שגם שייכים לכלל ישראל. ספר ויקרא בא אחרי ספר שמות, מכיוון שספר שמות מסיים בבניית המשכן, ואחרי שבנינו את המשכן והקמנו את המשכן, עכשיו באים דיני הקרבת הקורבנות. על עניין הקורבנות יצאנו לדבר בשנים שעברו, סוגיה מהותית מאוד, חשובה מאוד, טעונה הבהרה, מה עניינם של הקורבנות, מה הצורך בהם, דיברנו על זה. אני רוצה לדבר היום על משהו שלא דיברנו, וזה איזשהו סעיף מסוים בעניין הקורבנות. שכשהתורה כותבת אותו כאן, כפי שנראה עוד מעט, הוא נשמע מסתורי. הוא נשמע מסתורי, ואכן הוא מסתורי, ואכן יש בו עומק גדול, ועל זה, או בזה, אנחנו ננסה להתמקד. השיעור של היום יוקדש לעילוי נשמתו של פנחס הירש בן הילדה, עליו השלום, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. אז דברי התורה שנאמר... שיקרבו אותנו להשם ולתורתו, אה, יהיה מן הזכות הזאת גם דברים, ש, אה, זכויות שיהיו לעילוי נשמה של פנחס הירש בן הילדה. אוקיי, אז הנה הפסוק. כשמקריבים קורבנות, חוץ מכל הפרטים שצריך לעשות, יש פה את הפסוק הזה בפרק ב', פסוק י"ג, בואו נראה. וכל קורבנך וכל קורבן מנחתך במלח תמלח. ולא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתיך, על כל קורבנך תקריב מלח. <laughs> אף פעם לא חשבתי שמלח יהיה נושא לשיעור, אבל זה נושא לשיעור. ותראו עוד מעט כמה דברים פנטסטיים יש מסביב לעניין הזה. כמו שאמרתי לכם, הפסוק הזה לי לפחות נשמע מאוד מסתורי בהתחלה כשאתה קורא אותו. מה זה נקרא מלח ברית אלוהיך? ברית אלוהיך וכל קורבן, קורבן מנחתך במלח תמלח ולא תשבית, לא תשבית מלח ברית אלוהיך מעל מנחתך על כל קורבנך תקריב מלח. בואו נראה את הדברים מן הקל אל הכבד נתחיל לכאורה מהפשט נגיע עוד רגע לרש"י אבל אני רוצה להראות קודם כל את דבריו של ספר החינוך שנותנת טעם לדברים באופן כזה שהם יכולים להתחבר לשכל הפשוט, וכך כותב ספר החינוך במצווה קי"ט. מצווה קי"ט, להקריב מלח על כל הקורבנות, כלומר, שייתן מלח בבשר הקורבן וכן בקמח המנחות, כי לא רק בקורבנות שבאים מן הבקר, מן הצון, מן העוף, אלא גם במנחות שזה דברי מאפה, שנאמר על כל קורבנך תקריב מלח. מסביר החינוך, כבר אמרנו במצוות בניין הבית, כשהוא דיבר על בניין המשכן, בניין בית המקדש ועניינו, כבר אמרנו במצוות בניין הבית כי משורשי מצוות הקורבן להכשיר ולהישיר נפש המקריב אותו. להכשיר ולהישיר נפש המקריב אותו. אני אוסיף אוקיי, פה כמה מילים שנמצאים בשיעור ההוא על קורבנות כדי להבין טיפה את, ה, את, ה, את כל המושג של קורבן. השורש למילה קורבן זה אותיות קר"ב שמשמעותם להתקרב, <אז> להתקרב. כשאני מקריב קורבן, אנחנו הרי משתמשים עם זה גם בשפה היומיומית בהקשרים של חולין לחלוטין, אני אומר שיש דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לי ואני מוכן להקריב המון עבורו. מה זה להקריב? להקריב. אני, אני מקרב את עצמי אל הדבר. כשאני מוכן אה, אה, להקריב קורבן, זאת אומרת, אני לוקח דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לי, ואני אה, מוסר אותו תמורת או ב, ב, בשל הרצון שלי להתקרב. אז זה השורש למילה קורבן. קורבן, יש סוגים שונים של קורבנות, אבל אה, קורבן קלאסי הוא קורבן חטאת. אדם חטא, הוא יודע שיש בורא לעולם, הוא יודע שהבורא נתן תורה, והוא התנהג בזמן שהוא יודע שזה לא ראוי הפוך ממה שהתורה ציוותה. וכך הוא התרחק מבוראו. אם לאחר מכן הוא יושב ועושה חשבון נפש ורוצה להתקרב בחזרה, אז כמובן הוא צריך לעשות תשובה ולקבל על עצמו וכן הלאה, אבל בין יתר הדברים, בזמן שבית המקדש היה קיים, הוא היה צריך להביא קורבן שעניינו התקרבות. ההתקרבות, שימו לב עכשיו למילים של החינוך כאן, כי משורשי מצוות הקורבן להכשיר. להכשיר, זאת אומרת, לסלק טומאה, לעשות את הדבר כשר. טומאה שנדבקה בנפש מחמת עשיית דבר לא ראוי, אז עניינו של הקורבן זה להכשיר ולהישיר, ליישר את הנפש, לשים אותו במקום הראוי שלה. משורשי מצוות הקורבן להכשיר ולהישיר נפש המקריב אותו. ועל כן, כדי לעורר נפשו של המקריב, נצטווה בהקרבת דברים הטובים והערבים והחביבים עליו. כי חלק מהקורבנות הם קורבנות שיש בהם אכילה של חלקים מסוימים, חוץ מקורבן עולה שעולה כולו כליל, אבל קורבן שלמים הוא קורבן שאוכלים מן הקורבן. גם הבעלים, קורבנות אחרים רק הכוהנים, אבל לכן הקורבן צריך להיות כמו שהוא אומר כאן, על כן לעורר נפשו של מקריב, נצטווה בהקרבת דברים הטובים והערבים והחביבים עליו. וכמו שכתבנו למעלה, ועכשיו הוא מתייחס למלח, והוא אומר, והמלח בו גם כן מן השורש הזה. כדי שתהיה אותה פעולה שלמה, לא תחסר לפי הנהגת האדם דבר, כי אז יתעורר ליבו אליו יותר. כי כל דבר מבלי מלח לא יערב איש, לא טעמו ואף לא ריחו. את הביטוי, אין לזה לא טעם ולא ריח, כן? אז המלח נותן את הטעם וגם את הריח, ומלבד זה יש במלח עניין אחר, וזה כבר נקודה קצת יותר פנימית וארוכה, בואו נראה, ומלבד זה יש במלח עניין אחר, רומז, <אז> כי המלח מקיים כל דבר, הוא מציל מן ההפסד והריקבון, וכן במעשה הקורבן ינצל האדם מן ההפסד. ותשמר נפשו ותישאר קיימת לעד. אז זו נקודה מעניינת של המלח. המלח כמקיים. נכון, בשר שמאשרים אותו בלי מליחה, הוא מתקלקל הרבה יותר מהר. עם מליחה, המלח מקיים אותו. אז פה זה קיום רלטיבי יחסית למצב שבו הוא יתקלקל יותר מהר. אבל בעיקרון העיוני, המלח הוא מקיים. הוא, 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 הוא מחזיק את הדבר מעבר. לזמן שהוא היה יכול להיפסד בו. אוקיי, אז זה ספר החינוך. עכשיו בואו נעבור לרש"י, על הפסוק הזה. אומר רש"י, אז כתוב, נכון, על כל קורבנך תקריב מלח, ולא צריך, בואו נראה שוב את הפסוק, מה הוא אומר, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך. מהי הברית? מה טיבה של הברית? על מה מדובר פה? מה זה מלח ברית? אומר רש"י שהברית כרותה למלח מששת ימי בראשית שהובטחו המים התחתונים להיקרב במזבח במלח וניסוך המים בחג. נכון שזה ברור? <laughs> כן, אני מודה לזה. אנחנו נצטרך ללמוד ה... על מה מדובר כאן, אבל כאן רש"י רומז לדבר מאוד מאוד עמוק, שבו, מסביבו אנחנו, אותו נפתח וננסה להבין אותו לעומק. רש"י מביא פה את המדרש, כדרכו, רש"י תמיד מביא את המדרשים, אז הוא מצטט פה כך, שיש ברית, באמת יש ברית, ברית בין מי למי? בין הקדוש ברוך הוא לבין המלח. זה נקרא מלח ברית אלוהיך. לקדוש ברוך הוא יש ברית עם המלח, והברית הזאת חלה בששת ימי בראשית, באופן יותר ממוקד ביום השני של הבריאה. ניגע בזה בהמשך, בהרחבה רבה. יש פה ברית שכרותה למלח מששת ימי בראשית והברית היא שהקדוש ברוך הוא הבטיח למים התחתונים. מה זה המים התחתונים? אני אומר את זה עכשיו בעל פה בככה בגדול ואחרי זה ניכנס לפרטים. ביום השני של הבריאה בששת ימי בראשית אחרי שכל הבריאה מיד כשנבראה ביום הראשון הייתה מכוסה במים כמו שכתוב והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. המים כיסו את כל הבריאה בראשיתה, בתחילתה. כל הבריאה. ביום השני כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, היא רקיע בתוך המים והיא מבדיל בין מים למים. בואו נראה את זה בפירוט. אבל הנה המים, אחרי שהרקיע מבדיל בין מים למים, אז יש מים שמעל הרקיע ומים שמתחת לרקיע. המים שמתחת לרקיע הם המים התחתונים שעליהם רש"י מדבר כאן. עכשיו, המים התחתונים הייתה להם בעיה עם ההפרדה הזאת והרקיע שמבדיל בינם לבין המים העליונים. הם לא היו מרוצים, המים התחתונים, והקדוש ברוך הוא הבטיח להם הבטחה. וזאת הברית שעליה מדובר פה. מהי הברית? הברית היא, הקדוש ברוך הוא כרת ברית עם המים והוא אמר להם, אתם תעלו. אני כאילו הפרדתי ואתם עכשיו למטה, אתם... אתם נמוכים יותר, אתם לא במקום העליון, אלא במקום הנמוך, במקום התחתון, זה נקרא המים התחתונים. ואתם לא מרוצים, אבל תדעו לכם שיש ב, ב, בירידה הזאת למקום נמוך, ירידה לצורך עלייה. והעלייה תהיה בזה שכשיבנה בית המקדש, אני אצווה להקריב מים על המזבח. והמים... יבואו לידי ביטוי בהקרבה על המזבח בשתי צורות, לאורך כל השנה במלח שהוא, כשהמים מתייבשים אז נשאר המלח, אז זה מים, המלח שורשו במים, ופעם אחת בשנה בחג הסוכות בניסוך המים. ואז אתם תעלו על המזבח והעלייה הזאת שלכם אמורה לרצות את המצב שאתם לא מרוצים בו עכשיו, שאתם נמצאים למטה. יש בעניין הזה דברים גדולים ועצומים. נראה אותם עוד מעט, אבל בואו נמשיך את רש"י. על כל קורבנך, המשך הפסוק, על כל קורבנך תקריב, על עולת בהמה ועוף ואמורי כל הקודשים כולם. כי הפסוק הזה בא בעניין קורבן המנחות, שזה דברי מאפה. אבל רש"י אומר, בשם חז"ל כמובן, שעל כל קורבנך בא לרבות את כל הקורבנות כולם. אין קורבן שמקריבים אותו בלי מלח. בין אם הוא מנחה, ו... כלומר, מאפה, ובין אם הוא מן הבקר, מן הצאן ומן העוף. על כל קורבנך תקריב מלח. טוב, בואו עכשיו נעשה קצת יותר פוקוס על עניין המים העליונים והמים התחתונים. אז הנה הפסוקים שלפני זה ציטטתי באופן, אה, בעל פה, בואו נראה את זה בפנים. ויאמר אלוהים יהי רקיע, זה היום השני של הבריאה, פרק א', פסוק ו'. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל, שימו לב להבדלה הזאת, הוא מבדיל, הוא לוקח את המים האלה ומבדיל אותם. ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע. ויהי כן. ויקרא אלוהים לרקיע שמים, ויהי ערב, ויהי בוקר יום שני. נראה את המדרש ואחרי זה ננסה להסביר את זה. במדרש שמה, בספר בראשית, מדרש רבה, כתוב כך, ויהי מבדיל... והיא מבדיל, הרקיע יבדיל בין המים למים, היא רקיע בתוך המים והיא מבדיל בין מים למים. אמר רבי ברכיה, לא פרשו מים התחתונים מן העליונים, אלא בבחיליה. זה, זה גם ביטוי שצריך להבין אותו. כלומר, לא רק שהם לא היו מרוצים, הם בכו. הם בכו. לא פרשו המים התחתונים בגזירת שמיים, הקדוש ברוך הוא גזר עליהם להיפרד מן המים העליונים ולהיות מתחת לרקיע, הם בכו. לא פרשו מים התחתונים מן העליונים אלא בבכייה. עדה עוד הכתיב, פסוק באיוב פרק כ"ח, מבח, מבכי נהרות חבש. אז זה פסוק באיוב. רבי תנחו, תלה מהכה. רבי תנחו מביא את זה מפסוק אחר, עושה ארץ בכוחו וכולי, לטיטו המון מים בשמיים. לכל טיטו המון מים בשמיים. לכל טיטו המון מים בשמיים. אומר רבי תנחום שהמילה לכל עניינה בכי. זה קול של בכי. ואין לכל אלא בכי. איך מה דעת אמר כמו שכתוב בפסוק בירמיהו ל"א? מכירים את זה? קול ברמה נשמע מה? נהי בכי תמרורים. רחל מבקה על בניה. אז הנה הקול הוא קול של בכי. וגם כאן הוא אומר, הקול שמדובר פה עליו, לכל תיתו המון מים בשמיים. לכל תיתו המון מים זה קול של בכייה. אז בואו נסביר את הדבר הזה כשלעצמו, דבר מאוד עמוק, אני אסביר אותו, יצא לנו לדבר עליו בשיעורים אחרים, אבל מזמן, ולא בטוח שאנשים זוכרים את זה, אז בואו נסביר. מבואר בספרי קבלה, שלמרות שהנוזל היחיד, הבריאה, האלמנט היחיד בבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, זה הנוזלים, והנוזל הבסיסי הוא מים. הנוזל הזה, או הבריאה הזאת שנקראת נוזל, היא נז... כשמה כן היא היא, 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 היא נוזלת. כלומר, אין לה מסגרת יציבה, היא נזילה. אין דבר כזה בכל הדברים שהקדוש מחוברה בעולם. כל דבר שהקדוש מחוברה בעולם, יש בו את החומר ואת הצורה שלו. החומר זה הדבר, הצורה זה המסגרת שבתוכה הוא נמצא, צורתו של הדבר. חומר זה דבר גשמי. צורה בעומק של העניין זה דבר לא גשמי. זה דבר רוחני, שנותן את הצורה של הדבר. לפי זה יוצא שמים הם החומר האולטימטיבי, נטול הצורה. אין למים צורה נלווית. הם תמיד מקבלים את הצורה של המקום שבו הם נמצאים. אם זה בנהר, בים, בכוס, בבקבוק, בצלחת וכן הלאה, בקערה. אין להם צורה נלווית, ולכן הם לחלוטין נעדרי קשר לרוח. כי צורה זה רוח, ואני לא יכול עכשיו להעריך ולהסביר למה זה, אבל צורה זה לא דבר פיזי. זה, זה ממסגר את החומר, אבל זה לא דבר פיזי. וזה סוד עניין המים העליונים והמים התחתונים. זאת אומרת, המים במקור שלהם, בזמן בריאתם, ביום הראשון של הבריאה, לפני שביום השני, הקדוש ברוך הוא ציווה על הרקיע להבדיל בין המים העליונים למים התחתונים, אז המים שלפני ההבדלה הזאת היו מים שיש בהם חומר וצורה ביחד. אנחנו לא יכולים לדמיין את זה כי אנחנו לא מכירים דבר כזה. כל הנושאים שאנחנו מכירים, או המים, זה, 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 זה מים נטולי צורה. אבל במקור הם נבראו עם צורה. ההפרדה ביום השני בין המים שמתחת למים שמעל, זה בדיוק הדבר הזה, הפרדת החומר מן הצורה. והמים שנותרו פה למטה זה המים שאנחנו מכירים שהם נעדרי צורה. הצורה של המים נמצאת למעלה, מעל הרקיע, בשמיים. כי כתוב, ויקרא אלוקים לרקיע, שמיים. אז מעל השמיים נמצאים, נמצאת הצורה של המים התחתונים. מה זאת הצורה? הצורה זו התורה, שנאמר, הוי כל צמא לכול המים, ואין מים אלא תורה. <laughs> התורה היא הצורה של המציאות. המים זה הנוזל הבסיסי. כל דבר, בעיקר האדם, יש בו הרבה מאוד נוזלים, בחלק הפיזי, הגופני שלו. <laughs> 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 אם כן, המים זה, הדבר, זה המרכיב הבסיסי של הגוף. הגוף צריך או משתוקק לצורה, והצורה זה הכוח של השם, של הנשמה, שהאותיות ש"מ נמצאות בה, והן בשמיים, וזה הצורה. אוקיי, משה רבנו נקרא משה כי הוא משוי מן המים, כי הוא הצורה, כי משה זה התורה, זכרו תורת משה עבדי, ולכן הוא משוי מן המים, ולכן הוא נבחר. בגלל שהוא משוי מן המים, לעלות לשמיים כדי להוריד לנו את המים העליונים, כדי שאנחנו נצרף אותם אל המים התחתונים, שזה הבריאה הפיזית, שהיסוד הבסיסי שלה זה מים. טוב, כשנעשתה ההפרדה הזאת, ביום השני של הבריאה, המים התחתונים, כשנפרדו מהצורה שלהם, שזה המים העליונים, בכו. מה פירוש בכו? מה פירוש המילה בכי? אז גם על זה יצאנו לדבר, אבל אני אחזור על הדברים. אני, כל שיעור בונה אותו כאילו, אני יוצא מנקודת הנחה שאנשים לא שמעו את שיעורים קודמים, כי באמת יש הרבה כאלה, ברוך השם. אז יסלחו לי אלה ששומעים את זה יותר מפעם אחת, אנחנו בסך הכל מקיימים בזה מצוות ושיננתם, זה בסדר. <coughs> המים התחתונים בכו. המילה... בכי קשורה, לא קשורה, נובעת, יוצאת מהמילה, או, המילים האלה קשורות, מבוכה. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ. מה זה מבוכה? מבוכה זה מצב שבו אתה לא יודע מה לעשות. מבוכה היא פתאום איזשהו שינוי בלתי צפוי בכל מה שאתה חושב ויודע, שמכניס אותך למצב של... מבוכה, אתה לא יודע מה לעשות. במצבים קיצוניים, המבוכה הזאת מביאה לידי בכי. המבוכה יכולה להיות הן מבשורה מאוד טובה ומפתיעה, והן חלילה מבשורה מאוד רעה. אדם פתאום מקבל טלפון שהוא הרוויח סכום עתק של כסף. הוא מתקשה להאמין. כשהוא מבין שזה אכן כך, הוא פורץ בבכי של שמחה. כי וואו, מה אני אעשה עם כל זה? זה משנה לי את כל החיים. אז המבוכה, התוצאה שלה זה בכי. כמובן, חלילה, השם ישמעו, אם מגיעה איזו בשורה ממש לא טובה, בהפתעה גמורה, אז קשה לעכל אותה, ואחרי שמעכלים אותה, איך אני ממשיך מכאן? ואז יש בכי של צער. אבל בכי הוא תמיד פונקציה של מבוכה. וזה קרה למים האלה. כשהמים נפרדו מהצורה, כשהקדוש ברוך הוא הכריח את המים להיפרד מן הצורה, ונסביר בהמשך למה הוא עשה את זה, הם בכו. הם היו במצב של מבוכה. ועל זה באה הברית שרש"י מדבר. שרש"י הזכרנו הזכר, ברש"י קודם לכן. שקדוש ברוך הוא ברית כרותה למים. נראה את זה עוד מעט, ויתר פירוט במדרש, כי כאן יש איזה קטע קטן מהמדרש שמתאר שהיה שהי... בכי, אבל לא כתוב את כל הפרטים. מה היה כשהיה הבכי, והדו-שיח שהיה בין המים הבוכים לבין הקדוש ברוך הוא, וההבטחה והברית שהיא ברית המלח. טוב, נמשיך הלאה, ונחזור לזה. אומר הרמב"ן, ניכנס לעומק העניין דרך דבריו של הרמב"ן ו"רבנו בחיי". הרמב"ן על הפסוק הזה. נראה, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך. אז הרמב"ן קודם כל מביא את רש"י, כדרכו, הרבה פעמים הוא עושה את זה. שהברית כרותה על המלח מששת ימי בראשית, שהובטחו המים התחתונים להיקרב במזבח, במלח וניסוך המים בחג, לשון רש"י. אז ככה הרמב"ן מצטט את רש"י, והוא אומר, הוא מדרש חכמים, הוא זה מופיע במדרש, דבריו של רש"י הם מופיעים במדרש. אחרי זה, הוא עובר לצטט את רבי אברהם אבן עזרא. ורבי אברהם אמר, על דרך הפשט, הכנסתיך בברית, כשאתה מביא קורבן להקריב בבית המקדש. אז בברית הזאת, הברית הוא מדבר עכשיו על הברית בין האדם לבין האלוקים, בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם שמקריב קורבן. אז הקדוש ברוך הוא כביכול אומר לו כך, הכנסתיך בברית והשבעתיך שלא תקריב תפל. ולא יה... שלא תקריב תפל ולא יאכל, כי הוא דרך ביזיון. ישנו פסוק בנביא, בנביא האחרון, הנביא מלאכי, אומר שאנשים היו מביאים קורבנות בסוף ימי בית ראשון, אבל הם היו מביאים קורבנות לכל אחד היה עדרים של בקר וצאן, וכשהם היו מביאים קורבנות, הם היו מביאים בעלי מומים. וכתוב שאסור להביא קורבן בעל מום. הוא צריך להיות תמים, שתמים, תמים זה שלם. הם היו מביאים קורבנות בעלי מום, קורבנות כאילו בעלי חיים ש... אז הקדוש ברוך הוא גוער בהם באמצעות הנביא מלאכי והוא אומר, הקרב, הקריבהו לפחתך, הירצך או הישא פניך? אם היית צריך עכשיו להביא קורבן או להביא מתנה ל... לפח, הפח זה הממונה, הבוס, הנציב שהיה באותה תקופה, הירצך או הישא פניך? והוא יראה שהבאת לו בעל מום. זה יהיה, יהיה כעס, ואתה לא מרצה אותו, אתה, אתה מבזה אותו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו, כשאתם מביאים קורבן לקדוש ברוך הוא צריך להיות תמים ושלם. את העיקרון הזה לוקח רבי אברהם מבן עזרא, והוא אומר, הסיבה שצריך להקריב מלח, להביא עם הקורבן מלח, למלוח את הקורבן. זה שוב, בגלל שזה לא יהיה תפל ולא יהיה דרך ביזיון באכילתו, באותם קורבנות שנאכלים, או לבעלים או לכהנים. אז זה מה שהוא מצטט בשם רבי אברהם אבן עזרא. ורבי אברהם אמר על דרך הפשט, הכנסתיך בברית והשבעתיך שלא תקריב תפל ולא יאכל, כי הוא דרך ביזיון. אוקיי. Okay. ובעבור שהוא ברית בקורבנות. יעשה הכתוב זאת הברית, אב לכל הבריתות. הוא נדרש פה למקומות שונים בתנ״ך שמופיע הביטוי ברית מלח. הוא מביא פה שתי דוגמאות ויאמר במתנות כהונה. בספר במדבר פרק י"ח, ובמלכות בית דוד, ברית מלח. בואו תראו את הפסוקים האלה, הנה הם. בספר במדבר כתוב כך, כל תרומת הקודשים אשר ירימו בני ישראל להשם, כך הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון הכהן, כל תרומת הקודשים אשר ירימו בני ישראל להשם, נתתי לך ולבניך ולבנותיך איתך לחוק עולם, ברית מלח עולם הוא לפ... לפ... לפני השם לך ולזרעך איתך. ברית מלח עולם. עכשיו, שם, שם לא מדבר על הקרבת קורבנות שצריך להקריב אותה ממלח, אלא הוא אומר, אני נותן לך את כל התרומות, כי אתה משרת בקודש בבית המקדש ואני כורת איתך ברית מלח עולם. מסביר רש"י, ברית מלח עולם, כרת ברית עם אהרון, בדבר הבריא ומתקיים ומבריא את האחרים. בריא זאת אומרת יציב ומתקיים. הוא מבריא את האחרים, דהיינו המלח. ברית מלח כברית הכרותה למלח שאינו מסריח לעולם. מלח לא מתקלקל. אז זה דבר יציב. כלומר, כשאתה רוצה להגיד דבר יציב, אז הברית שצריכה להיות חד משמעית, יציבה, בטוחה, לכן מדמים אותה למלח כברית מלח. זה בעניין של מתנות כהונה. אצל דוד המלך כתוב, הרשב"ם אומר רגע, לפני זה, לפני שנגיע לדוד, הרשב"ם אומר על... עניין ברית מלח עולם שמה במדבר, בהבטחה לאהרון. ברית מלח לשון קיום, וכן בדוד, לאו לבניו ברית מלח, כי פתרונם לפי עניינם. אבל, לא תשבית מלח ברית אלוהיך, פתרונם לפי עניינם, הכוונה היא ברית יציבה. אבל כשכתוב אצלנו בספר ויקרא בהתחלה בפרק ב', לא תשבית מלח ברית אלוהיך, מדבר במלח ממש. ברית מלח, עכשיו מה הרעיון, מה הקונספט, מה המושג שנקרא ברית מלח? ברית קיום שעומדת לדורות. זה המשמעות של זה, ברית מלח. אצל דוד, אנחנו מוצאים את זה בדברי הימים פרק ב'. כתוב שמה שהוא אומר, בסיכום הדברים הוא מדבר לעם ישראל, הוא אומר, הלא לכם לדעת, כי השם אלוהי ישראל נתן ממלכה לדוד. על ישראל לעולם, לא ולבניו, ברית מלח. אנחנו רואים צירוף של המושג הזה, ברית מלח זה מושג. מסביר שם הרש"י מה זה ברית מלח, בקיום ואמונה. דבר המתקיים, מלח זה דבר, זה כאילו חומר משמר. חוץ מהטעם שהוא נותן, הוא גם משמר. ברית ואמונה. אז כשרוצים לדבר על ברית יציבה, הן לאהרון הכהן בתרומות. בקור... ובקורבנות ובקור... הן לדוד המלך, אז משתמשים בביטוי ברית מלח. נחזור לרמב"ן, אז הוא אומר ככה, ויאמר במתנות כהונה, ויאמר במתנות כהונה, השורה האחרונה פה, ובמלכות דוד, בדברי הימים, כמו שראינו, ברית מלח, כי הוא קיים. כברית המלח בקורבנות. אוקיי, אז זה הרמב"ן שמצטט עכשיו את איוביין עזרא. אבל הוא ממשיך ואומר, אבל רבי אברהם פירש שם ברית כרותה, עוד הסבר מעניין, מה זה ברית כרותה? מגזרת ארץ מלאכה ולא תישב. ברית כרותה, הוא מסביר את המילה כרותה מלשון דבר שנפסד, נחרט, ברית כרותה. דבר שנפסד, דבר מגזרת, מגזרת, זה פסוק בירמיהו, ארץ מלאכה ולא תשב. ארץ מלאכה, מקום מלוח, אי אפשר ליישב בו, אי אפשר לזרוע, לשתול, כי האדמה מלוכה. מגזרת ארץ מלאכה ולא תשב, ומקום המלח נכרת. כלומר, במקום שיש מלח באדמה, אז זה מקום שאין בו אפשרות נטיעה, פריחה וכן הלאה. והוא דוחה דבריו, ואין טעם לדבריו, אוקיי. הוא, הוא, הוא אומר שזה לא מתאים כאן. הרמב"ן על הביאור הזה של אייבן עזרא. עכשיו, בואו תראו הלאה. כאן הוא נכנס לדברים מאוד עמוקים. ומפני שאמר בכאן, ברית אלוהיך ולא ברית השם, כלשון הפרשה וכדרך כל הקורבנות. הוא אומר פה דבר מעניין. כתוב בגמרא, שבכל הקורבנות כתוב, את שם השם, קורבן להשם. תמיד זה כתוב בי"ק ו"ק. לא כתוב קורבן לאלוק... לאלוקים. והסיבה לדבר, י"ק ו"ק זה השם המיוחד של הקדוש ברוך הוא. אלוקים זה שם משותף, כי גם, גם כוחות אחרים נקראים אלוהים, אלוהים אחרים. לכן בקורבנות אף פעם לא מוזכר אלוהים, רק השם. אבל הנה כאן, לגבי המלח, הוא אומר, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך. אומר הרמב"ן, ולא אמר ברית השם, כלשון הפרשה. וכדרך כל הקורבנות, או הוא יכל לומר, שאו יאמר ברית השם אלוהיך. אז למה זה? וכאן הוא מגלה לנו סוד גדול, שהוא לא מפרט אותו יותר מדי, אבל רבנו בחיים מפרט אותו יותר. אז עכשיו הוא אומר כך, אני סובר בו עניין. אני אומר לך הסבר בדבר הזה, של עניין המלח, שהמלח מים. כלומר, יסודו של המלח זה במים. שהמלח מים. ובכוח השמש הבא בהם, במים, נכון? כשהמים מתייבשים על ידי החום של השמש, ובכוח השמש הבא בהם יעשה מלח. עכשיו הוא אומר דבר מעניין יש פה. יש פה מים ומלח. אבל כשהשמש מכה במים ומאדה אותם, נשאר המלח. זאת אומרת, המלח קודם היה בלוע בתוך המים, ועכשיו, באמצעות כוח האש או כוח החום של השמש, המים מתנטרלים, ומה שנשאר זה המלח. ועכשיו הוא אומר ככה: והמים בתולדותם ירבו הארץ, ויולידו ויצמיחו, ואחרי אותם מלח יחריטו כל מקום וישרופו. לא תזרע ולא תצמיח. זה אומר, בתוך המים יש, שני, יש ניגודים. המים כשלעצמם הם מרבים את האדמה וגורמים לצמיחה. המים כשלעצמם. אבל אם אתה מפריד מהם את המלח, אתה מייבש את המים משאיר את המלח, ואם המלח הזה יהיה באדמה, אז ארץ מלאכה ולא תשב. המים, אדמה, המלוכה היא לא אדמה שאפשר להצמיח בה פירות, כי יש בה את כוח המליחות שהוא שורף ובעצם מבטל חיות. אז במים יש שני דברים, את מה שנותן רוויה וחיות, ואת מה, את המלח שטמון בתוכם, שגורם למצב ההפוך. והמים בתולדותם, אני חוזר ללשונו של הרמב"ן, ירבו הארץ ויולידו ויצמיחו, ואחרי אותם מלח, מלח יחריטו כל מקום וישרופו, לא תזרע ולא תצמיח. והנה אומר הרמב"ן, הברית כלולה מכל המידות. יש פה ברית, נכון? מוזכרת המילה ברית, ברית מלח. הברית של הקדוש ברוך הוא עם הבריאה, עם הבריאה כולה, כוללת בתוכה שתי מידות. הן נקראות בלשון חז"ל, הוא לא מזכיר אותן כאן בשמם. רבנו בחיי יפרט את זה. שתי המידות הן מידת הדין ומידת הרחמים. מידת הרחמים באה לידי ביטוי במים, מידת הדין באה לידי ביטוי באש, או במלח שיש בו את כוח ה... אכילה והשריפה, כמו שהוא אומר. אם כן, הברית כלולה מכל המידות, כלומר, משתי המידות האלה. והמים והאש באים בה, מצויים בה, בתוך, בתוך הברית הזאת. ועדיה תאטה ובאה הממשלה הראשונה, ממלכת השם. כשהקדוש ברוך הוא מולך על העולם, אז כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ואחר כך הוא צירף את מידת הרחמים, כי העולם לא יכל לעמוד בדין. אז זאת הברית. הברית היא האופן שבו הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו, במידת הדין ובמידת הרחמים, וזה המים והאש, וזה המים שבתוכם נמצא המלח. ולכן המלח הוא הברית הזאת. כמלח שייתן טעם בכל המאכלים, נכון? הוא נותן אפשרות של טעם, אחרת זה טפל, המאכל, בלי המלח. הוא תקיים, ויש בו גם את כוח השימור, כמו שאמרנו, אבל גם תחריט במליחותה. למלך יש גם כוח האכילה, כוח ההרס, נכון? מלך זה דבר מאוד מעניין. כל מי שמבשל יודע, ושל, מבשל מבשלת, נכון? מלך זה קריטי. אבל צריך לשים את זה במינון מאוד מדויק. אם תשים פחות מדי, זה יישאר טפל. אם תשים יותר מדי, אי אפשר יהיה לאכול את זה, כי זה מדי מלוח. לכן המלח זה מידת הדין והיא צריכה לבוא תמיד באופן היותר מדויק. והנה המלח כברית. ולכן אמר הכתוב בדברי הימים, כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם דוד, הוא מבטיח לדוד, הלא לכם לדעת כי השם הוא אלוהי ישראל. נתן ממלכה לדוד על ישראל לעולם, לא ולבניו, ברית מלח עולם. מלח עולם. כי הוא גם כן מידתו של דוד. מהי מידתו של דוד? המלכות. מלכות, זה דוד. והמלכות כוללת את הדין ואת הרחמים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מלך העולם, ודוד הוא מלך ישראל. ולכן, כשם שהעולם מתנהל במידת הדין ובמידת הרחמים בשילוב, כאשר הדין הוא מאוד מאוד מדויק מבחינת המינון שלו, הוא הדין בספירת המלכות, וספירת המלכות שייכת לדוד, כי הוא גם כן מידתו של דוד, ולכן אמר בקורבנות, ברית מלך עולם, כי הברית מלך העולם, בו יתקיים וייכרת. כלומר, שני הצדדים נמצאים בו, הקיום של העולם וחלילה החרטתו. וכבר אורתיך, הוא אומר לנו, להתבונן מדברנו במקומות אחרים, פירוש שלוש תיבות הללו, ברית עולם היא. אוקיי, okay, אז רמב"ן כדרכו שולח אותנו ככה למקומות קצת נשגבים והוא לא מפרט יותר מדי. הוא נותן פה פירוט, אבל אין פה פירוט יותר מדי מבאר. ולכן בואו נידרש לדבריו של רבנו בחייה, וכאן eh, הדברים, אני מקווה, יתבהרו מאוד. רבנו בחי, על הפסוק הזה, פסוק י"ג בפרק ב' שמות, בספר ויקרא, פרשת השבוע. על כל קורבנך תקריב מלח. עכשיו רבנו בחי הוא קצת ארוך, אני לא הבאתי את כולו, הבאתי את החלקים הרלוונטיים. על דרך הפשט, טעם המלח בקורבנות, לפי שלא יהיה דרך כבוד בקורבן השם, שיהיה תפל מבלי מלח. ולימדה תורה, דרך ארץ, דמלכותא דרקיה, כאין מלכותא דארא. שמלכות הקדוש ברוך הוא, מלכות העליונה, היא כאין המלכות ש, של המלכים שיש לנו בארץ. וכדרך, כמו שציטטתי קודם לכן את הפסוק במלאכי, הקריבהו נא לפחתיך. אתה צריך להביא קורבן מכובד, כשאתה כבר מגיע לבית המקדש לתת קורבן, כמו, לפחות כמו שאתה נותן אותו לפחתיך, דהיינו לבוס שלך, לפחה, לממונה, לאחראי, לנציב, אם תרצו. הפחה היו בתקופת השלטון הפרסי, היה להם פחה בכל מקום, זו הייתה אימפריה, בכל מקום הם שמו פחה, דהיינו ממונה. מה ש... אנחנו מכירים יותר מהמנדט הבריטי, הנציב הבריטי, זה הנציב של הממלכה הבריטית. אוקיי, הקריביון אלף אחדיך, אח, אז הדברים צריכים להיות לפחות ברמה שבה אתה מתייחס למלך בשר ודם. כן? אז לכן צריך מלך, זה על דרך הפשט, כך הרמב"ן. עכשיו הוא אומר, כשאנחנו מעמיקים פנימה ומגיעים לרובד הדרש, במקרה הזה הוא אומר שהדרש, המדרש, הוא יביא את המדרש עכשיו, באורו של הסוד, כלומר זה, זה בין המדרש לבין הקבלה, ועל דרך המדרש יש בו באור לדרך הקבלה. ברית כרותה למלח, ועכשיו הוא מצטט את רש"י, זוכרים את רש"י הראשון שראינו פה? על אותה ברית שהייתה בששת ימי בראשית, רק הוא מאוד מפרט כאן, בואו נראה. ועל דרך המדרש יש בו באור לדרך הקבלה. ברית כרותה למלח מששת ימי בראשית, שהובטחו מים התחתונים להיקרב במלח על המזבח וניסוך המים בחג, בחג הסוכות. וכן אמרו, ועכשיו הוא מביא את המדרש, וכן אמרו במדרש, במדרש רבה, מים התחתונים נקראו מים בוכים. ולמה נקראו מים בוכים? כי בשעה שחלק הקדוש ברוך הוא את המים, היא ירקע בתוך המים והיא מבדיל בין מים למים, נתן אלו למעלה ואלו למטה. התחילו מים התחתונים בוכים. וזהו שכתוב באיוב פרק כ"ח, מבכי נערות חבש. אמר רבי אבא, בבכי נתפרשו מים התחתונים מן העליונים. למה הם בכו? אז הנה היה במדרש. אמרו, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה להיות קרובים ליוצרינו. מה פירוש? למה הם בכו? <coughs> הם בחו כי הם התרחקו, <coughs> בואו נאמר ככה, הקדוש ברוך הוא ברא בריאה, כל הבריאה כולה היא מעשה, הבריאה נובעת מן הבורא. עכשיו, כשהבורא לוקח אלמנטים בבריאה ומפריד אותם עם אותו רקיע שמבדיל, אז מה שנמצא מעל הרקיע יותר קרוב לבורא. מה שנמצא מתחת לרקיע יותר רחוק מן הבורא. והבריאה כולה תלויה מקבלת את אפשרות הקיום שלה מהבורא. הבורא הוא בעצם נשמת העולם. והמים התחתונים הגיעו למקום מאוד נמוך, מאוד מרוחק, ולכן הם לא אהבו את זה. כי הם אומרים, אנחנו נבראנו בעולם כדי להיות... חלק מהבריאה שהקדוש ברוך הוא ברע, אבל אנחנו עכשיו, הוא שם אותנו במקום מאוד רחוק מאיתנו. ולכן הם היו במבוכה. זוכרים אמרנו שבכי זה פונקציה של מבוכה? הם היו במבוכה, כלומר, איך אנחנו נסתדר ב... זה דבר, שוב, שימו לב היטב, איך אנחנו נסתדר, מה יהיה חלקנו בתוך הבריאה שעניינה לעשות קידוש השם, כשאנחנו... כל כך רחוקים ממנו והופרדה ממנו הצורה הרוחנית שלנו. לכן הם בכו. אמר רבי אבא, בבחי נתפרשו המים התחתונים מן העליונים. אמרו, אוי לנו שלא זכינו לעלות למעלה להיות קרובים ליוצרינו. <laughs> מה עשו, שימו לב, זה המשך המדרש אמר שה... בחיים הביא אותו כאן, מה עשו? לא רק שהם לא היו מרוצים, הם אפילו סרבו פקודה, או ניסו לסרב פקודה. מה עשו? העיזו פניהם. ובקעו תהומות וביקשו לעלות מן התהום, ממע... מעיינות תהום רבה. אמרו, לא מסכימים, אנחנו לא מסוגלים, לא רוצים להיות כל כך תקועים שם מאוד מאוד עמוק ומכוסים ורחוקים ו... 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 מריבונו של עולם. אז הם העיזו, העיזו פניהם, ובקעו תהומות וביקשו לעלות חזרה עד שגער בהם הקדוש ברוך הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם לא יכולים לעשות את זה, אני לא אאפשר את זה. אני יודע שאתם מאוד רוצים, אבל אני לא יכול לאפשר את זה. אבל נסביר עוד מעט למה. עד שגער בהם הקדוש ברוך הוא, שנאמר, הנותן בים דרך, ובמים עזים נתיבה. ובנחום כתוב, גוער בים וייבשהו. אז הייתה פה גערה. זאת אומרת, היה פה מצב כי התסכול או הבכי או המבוכה, גרמו למים התחתונים. לעשות מעשה מאוד נועז, העיזו פניהם וניסו לשנות את רוע הגזרה. וניסו בכל זאת לעלות מהמקום הנמוך שבו הם נמצאים למקום גבוה יותר והקדוש ברוך הוא אמר להם לא. הוא גער בהם ואמר להם תראו זה ככה צריך להיות. אמר להם הקדוש ברוך הוא אבל הקדוש ברוך הוא ידע מאיפה הם באים. הם לא רצו חלילה למרוד במלכות שמיים ובגזירתו יתברך אלא הם, הם, הם לא הבינו איך הם נשרדו במקום כל כך רחוק. כלומר, הכוונה שלהם הייתה טובה, שימו להם מה הקדוש ברוך הוא אומר להם, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הואיל ולכבודי עשיתם כל כך, קשה לכם לקבל את המיקום שאני הצבתי אתכם בו רחוקים ממני, כי אתם רוצים להיות קרובים אליי, זאת אומרת לכבודי אתם עשיתם ככה, אתם לא העזתם מתוך חוצפה וחלילה מרד, אלא מתוך רצון למקם את עצמכם במקום קרוב יותר אליי, הואיל וכך עשיתם, ולכבודי עשיתם כל כך, אין להם רשות למים העליונים לומר שירה עד שיתלו רשות מכם. זה מדרש, והמדרש הזה, כמו שאומר הרבנו בחיי, הוא מבואה רק מתוך הקבלה. צריך להבין את המושג שנקרא שירה. ומה זה המים העליונים, ומה זאת אומרת שאין רשות למים העליונים לקבל שירה עד שהם מקבלים מכם, מהמים התחתונים, רשות. בואו נראה קודם את הדברים... את ה... הלאה, ואז נסביר את זה בעזרת השם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הואיל ולכבודי עשיתם כל כך, אין להם רשות למים העליונים לומר שירה עד שיתלו רשות מכם. וזה כתוב בפסוק בתהילים, בפרק צדיק ג' מקולות מים רבים, אותם קולות, זה אותו קולות, קול של בכי, נכון? ראינו. קול ברמה נשמע, נהי בכי. מקולות מים רבים, אדירים משברי ים. אדירים משברי ים, אדירים זה עוצמתיים, חזקים, ומה הם אומרים? אדיר במרום השם. כלומר, האדיר במרום השם בא אחרי אדירים משברי ים. קודם המים התחתונים, ורק אחר כך המים העליונים. אדיר, אדירים משברי ים, ורק אז אדיר במרום, המים העליונים. ולא עוד, אלא שעתידים אתם לקרב על גבי המזבח במלח וניסוך המים. אז בואו רגע נעצור כאן, ננסה טיפה להסביר את המושגים האלה, מה זה נקרא שירה, מה זה מים העליונים, ומה זה מים התחתונים, מה בדיוק קרה שם, למה המים התחתונים היו במבוכה, והדברים האלה הם דברים מאוד בסיסיים. הם דברים עמוקים, אבל הם מסבירים את כל מבנה הבריאה. כמו שאמרנו, מים זה הנוזל הבסיסי. אם ניקח רק את האדם, שהאדם הוא עולם קטן, אני לא יודע עד כמה אחוזים שאני שמעתי מדויקים, אבל שמעתי ש-80 אחוז מגוף האדם זה נוזלים. זה מים. אז שזה לא יהיה 80, זה יכול להיות גם 74. אבל יותר מ-50 אחוז, משמעותית. המים הם הבסיס של הבריאה. כמו שאמרנו, כשאתה קורא את הפסוק הראשון, השני בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, והמים מכסים את כל המציאות. וביום השני הקדוש ברוך הוא מפריד בין המים התחתונים למים העליונים, ורק ביום השלישי ייקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. אבל עד היום השלישי הכל מכוסה במים. מים. עכשיו, המים עצמם, יש בהם את המימד הפיזי ואת המימד הרוחני. כך הוא היה בתחילת בריאתם. ואז ביום השני הקדוש ברוך הוא מפריד בין החומר לבין הצורה. אני אזכיר פה עוד מדרש מפורסם, והוא מוכר רק, לא רק דרך המדרש. אתם יודעים שכולם מכירים את העניין שביום השלישי של הבריאה אומרים, נאמר בו פעמיים כי טוב, נכון? אז זה נכון, המילה, הקדוש ברוך הוא ברא, אמר, ייקבע המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה יבשה, וירא אלוקים כי טוב. ואחרי זה, באותו יום שלישי, תדשה הארץ, אר, דשא עשב, זאת אומרת, הצמחים, הצמיחה מתוך האדמה, לא רק גילויה של האדמה שהייתה מכוסה במים. זה שלב ראשון, ואז על זה נאמר כי טוב. השלב השני, הצמיחה, ויהר אלוקים כי טוב, נאמר פעמיים כי טוב ביום השלישי. מה שאנשים פחות יודעים, זה שביום השני לא נאמר כי טוב בכלל. בכל אחד מששת ימי בראשית כתוב כי טוב, ביום השני לא. מה כתוב שהיה ביום השני? ראינו את הפסוקים, אני אחזור עליהם. ויאמר אלוהים, זה מה משקט... שנברא ביום השני, ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים והיא מבדיל בין מים למים. ויאבדל אלוקים בין המים אשר מתחת ל... אז יהי רקיע בתוך המים, ויבדל אלוקים בין המים אשר מתחת ל... מעל הרקיע למים שמתחת לרקיע. ויקרא אלוקים לרקיע שמים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. זהו, לא כתוב כי טוב. אומר על זה המדרש, למה? למה בכל הימים נאמר כי טוב, וביום השלישי פעמיים כי טוב, אבל ביום השני לא נאמר אפילו פעם אחת כי טוב? למה? אומר המדרש, מפני שבו נבראה המחלוקת. ומחלוקת זה לא דבר טוב, אי אפשר להגיד עליו טוב. מה זה מחלוקת? החלוקה בין המים העליונים למים התחתונים. נבראה המחלוקת, אבל המדרש ממשיך. המדרש ממשיך ואומר. למה לא נאמר ביום השני כי טוב? כי בו נבראה המחלוקת. ועכשיו המדרש ממשיך, ואומר ומה המחלוקת? שהיא לקיומו של עולם ותיקונו. לא נאמר בה כי טוב, מחלוקת שבאה לקלקל ולהרוס, בוודאי שלא נאמר בה, בכ... בוודאי שהיא לא טובה. אוקיי, אז לכן מחלוקת זה דבר לא טוב. אבל אני רוצה להתמקד בדברי המדרש, שאומר, ומה המחלוקת שהיא לקיומו של עולם ותיקונו. וכאן יש כמה מילים שמתייחסות להסבר למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. למה הוא הפריד בין המים העליונים למים התחתונים? לתיקונו של עולם וקיומו. למה? מה הפירוש? מה עומק העניין? אז שוב, הזכרנו בעבר פעמים רבות שהמילה עולם משמעותה העלמה. עולם, השורש, עין למד מ', לשון עלם, עלמה, תעלומה, אה, העלמה. הדברים עלומים, לא ידועים. כשהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, הוא ברא אותה בתור עולם. הב הבריאה כולה יחידה מדהימה. אנחנו כיצורים אינטליגנטיים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את כוח הסקרנות, גם את העולם נתן בליבם. כלומר, האדם שואף, משתוקק להבין את העולם, את הבריאה, את כל החלקים בבריאה. אבל הוא לא מצליח. הוא לא מצליח. הוא יודע כל מיני דברים, אבל הוא יודע שיותר ממה שהוא יודע, הוא לא יודע. העולם מעלים, ובעיקר את מה מעלים העולם? את סיבתו. אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד אנשים שעוסקים בחקר העולם. כל אנשי המדע, מתחילת ההיסטוריה של המחקר עד היום. נכון? הם מתפעלים כל כך ומבינים שהחלק שה הפיזיקלי בבריאה הוא, הוא כל כך מדהים והוא כל כך מתוחכם וחכם, ובזה עוסקת הביולוגיה והפיזיקה והכימיה והאסטרונומיה וה וכן הלאה והאגרונומיה. עוסקים בנסות להבין את עומק החוכמה הטמונה בדברים. במה שוכחים לעסוק? מי עשה את זה? דברים חכמים לא נעשים במקרה. אבל הם כל כך עסוקים בלהתעסק בעניין של להבין את הדבר, ומתעלמים משאלת השאלות של מה סיבת הדבר. סיבת הדבר נמצאת במקום שהוא לא רבים מגיעים אליו. ואם באמת שואלים, אומרים, אנחנו לא יכולים לדעת, אז זהו, בואו נעזוב את זה. הקדוש ברוך הוא בכוונה ברא כך את העולם. העולם זה העלמה, זה מסך. אבל עניינו של המסך הזה, לאפשר את הבחירה. האדם יכול לראות את הדברים, להתפעל מהיופי של הבריאה, והוא רואה את התוצר, ואין לו עניין, הוא תקוע שם, הוא לא הולך להבין ומי היוצר של המוצר המדהים הזה, והוא יכול אפילו להגיע למסקנה שיש פה תוצר, וזהו, אין יוצר. זה אבסורדי, כי הדברים כל כך פנטסטיים ומתוחכמים, אבל... אתם רואים שהרבה מאוד אנשי מדע לכאורה מחזיקים בעמדה הזאת. אין יוצר, זה קרה לבד. כלומר, הבריאה עצמה יכולה להעלים את האמת של מה שעומד מאחוריה. אבל ההעלמה היא לא טוטאלית, כי אדם שבאמת מחפש, יגיע די בקלות למסקנה לוגית שהדברים לא יכולים להיות במקרה, ויש כוח מאחורי הדברים האלה. הדבר הזה כולו, מתאפשר, התאפשר רק בגלל מה שקרה ביום השני. מה שקרה ביום השני זה ההפרדה שבין החומר לבין הצורה והרקיע שמפריד ביניהם. החומר זה המציאות, הפיזית. הצורה זה המשמעות הרוחנית של זה, וזה המים העליונים. עכשיו, במקור הם היו ביחד. ואחרי שהם הופרדו, המים העליונים הרגישו נפגעים. הם הרגישו, רגע, אז... בגללנו, בגלל שאנחנו מופרדים מן הצורה, אנשים יגיעו לכפירה. אנשים יתייחסו אלינו כאילו שאנחנו חזו את הכל, ובאמצעותנו יתעלמו מריבונו של עולם, לכן הם בחרו. אנחנו רוצים להיות קרובים ליוצרינו, אנחנו לא רוצים להיות כל כך מרוחקים מיוצרינו, שאפשר יהיה להתייחס אלינו כאילו שאנחנו עומדים בפני עצמנו ללא קשר אל הבורא. והם סרבו. או ניסו לסרב, העיזו פניהם וניסו לעלות גבוה יותר. ראש הממשלה אמר אתם צריכים להיות בדיוק איפה שאתם נמצאים כדי לאפשר את הבחירה. אבל מכיוון שעשיתם את זה לשם שמיים כדי לגלות את האמת בעולם, לכן אני אפצה אתכם. שימו לב, אפצה אתכם. במה אני אפצה אתכם? אתם תעלו לקורבן. כלומר, אתם תעלו על המזבח לקורבן. זוכרים מה זה קורבן? קרבה. אתם שואפ... שאבתם לקרבה הזאת, אתם התרעמתם על כך שהתרחקתם. אני אקריב אתכם. איך? באמצעות המלח ובאמצעות ניסוח המים. המים זה מים, ניסוח המים זה מי השילוח. זה מה שנעשה בחג הסוכות, אבל זה נעשה רק במשך חג הסוכות, שבעה ימים בשב... בשנה. מלח מוקרב בכל יום על המזבח עם כל הקורבנות כולם. אבל שימו לב לדבר מאוד מרתק. המים זה החלק הנוזלי. המלח זה חלק קשיח בתוך המים הנוזלים, שבא לידי ביטוי רק שהשמש, שזה האש או החום, מייבש את המים, ומה שנשאר זה המלח. זאת אומרת, המלח זה התמצית הקשיחה שנמצאת בתוך המים הנוזלים. וזה הסוד של ברית מלח. הברית היא בין הקדוש ברוך הוא לבין המלח, שהוא יוקרב על המזבח, הוא יעלה על המזבח. ואת זה מסביר עכשיו הרבנו בחייק כשהוא יעבור לקבלה. שימו לב להמשך. ועל דרך הקבלה, יש במלח שני כוחות משתנים. זה, הפך זה. בתוך המים עצמם. והם המים והאש. ובכוח חמימות האש, המייבשו ומגלידו, חוזר, כלומר, it turned, זה נהיה מלח. כשהמים מתייבשים באמצעות האש וחמימות השמש, ובכוח חמימות האש המייבשו ומגלידו, מגלידו הכוונה היא גורם לו לקרוש, חוזר מלח, הוא נהיה מלח. ואם כן, יש בעצם המלח, כוח המים וכוח האש. שהם כנגד שתי המידות שבהם קיום העולם, והם מידת הרחמים, שזה המים, זה החסד, ומידת הדין, שזה האש. ומטעם זה אמר, ולא תשבית מלח ברית אלוהיך. אלוהים זה מידת הדין. קרא ברית אלוהיך מלח, לפי שבו יתקיים ויקרת העולם. כי מידת הדין... פועלת לפי המשפט ולפי הבחירה של בני האדם. ואם הם בחרו טוב, הם יקבלו שכר, ואם הם בחרו לא טוב, הם יקבלו עונש. וזה העניין של אפשרות הקיום מצד אחד, ואפשרות ההחרטה מצד אחר. וכמו שאמרו, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין, ראה שאינו יכול להתקיים בדין, שיתף עמו את מידת הרחמים. ואם כן, מהו סוד עניין המלח? המלח מקיים ומחריט. מצד אחד, המ... המלח מגיע מן המים, והמים מרווים ונותנים אפשרות צמיחה ופריחה, אבל בתוך המים יש גם את המלח, אז יש בתוכו את שני הדברים האלה. וכן המלח מקיים ומחריט, כי הוא מקיים ומעמיד הבשר זמן מרובה. אפילו כשהוא מלח, כמלח, יש לו את הנתינה של הטעם ואת השימור של המאכל, כי הוא מקיים ומעמיד הבשר זמן מרובה, מעבר לזמן, של... לזמן שיכול לשרוד בשר לא מלוח. אז הוא מקיים ומעמיד הבשר זמן מרובה, יחסית, ונותן טעם בכל המאכלים. אז זה החלק הפוזיטיבי של המלח. החלק הנגטיבי, והוא מחריט גם כן, כי המקום המלוח לא יעלה בו כל עשב. הוא כעניין שכתוב, ארץ מלאכה ולא תשב. הוא כתיב, גופרית ומלח שרפה כל הרצאה, לא תזרע ולא תצמיח. זאת אומרת, אדמה מלוכה לא מצמיחה. מים שבתוכם נמצא המלח, כן מצמיחים. אז יש במים ובמלח את, ה, את שני הדברים, את הדבר והיפוכו, וזאת הברית. וזה, הברית, הכוונה היא הקשר בין הבורא לבין הבריאה באמצעות הקונספט, הרעיון, המושג שנקרא מלח. לכן זה נקרא ברית מלח. נראה עוד כמה דברים על זה. הנה הפסוק בתהילים, שציטטנו אותו קודם, בואו נראה אותו שם, פרק ק"ז. ישם נהרות למדבר, ומוצאי מים, כלומר מעיינות, בארות של מים, לצמאון, ארץ פרי למלאכה מרעת יושבי בה. הוא מדבר שם בפרק ק"ז על מצב שבו אנשים בוחרים נכון או לא נכון, כאן הוא מדבר על החלק שבחרו לא נכון, אז מה, מה יקרה? אז הקדוש ברוך הוא יעשה את המקום חורבן ושממה, יישם נהרות למדבר, מוצא מים לצמאון, ארץ פרי למלאכה מרעת יושבי בה. אתם יודעים מה, אני, אני לא יכול להתאפק, אני אומר את זה למרות שזה זה, זה ממש לא דברי תורה, אבל אני חייב לסגור חשבון עם הנוצרים. ולצערנו, עם הערב רב שהכניס את זה לתוך השפה בצורה מאוד מרושעת לשפה העברית המודרנית. אתם מכירים את המושג שנקרא מלח הארץ? נכון? שרוצים להגיד על איזה קבוצה של אנשים שהם איכותיים ומוסרי נפש, כמו אני יודע מה, אז קוראים להם חיילים ביחידה נבחרת, או, או, או אה, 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 מפריחי השממות, הקיבוצניקים בהתחלת ההיסטוריה של מדינת ישראל, נכון? אז... קראו להם מלח הארץ. מלח הארץ. הביטוי הזה הוא ביטוי נוצרי. הוא לא מופיע, לא בתורה, לא בנביאים, לא בכתובים. הוא מצוטט בברית החדשה שם, באיזה דרשה, במה שנקרא הדרשה מן ההר של ישו. שאגב, זה, זה, זה פיקציה כזו, זה כאילו גם ישו הוא מדבר מן ההר. להבדיל, כמו משה רבנו בהר סיני. אז יש מושג שנקרא הדרשה מן ההר, ושם הוא פונה לאנשים מוכים ואני אה, יודע, חולים, ו, וכאלה שהם אה, חולים נפשית, אה, ככה מתארת הברית החדשה, והוא אומר להם, לפי מה שהברית החדשה מתארת, אתם מלח הארץ. כשהוא לכאורה מתכוון לומר שזה האיכות, האיכות, מלח הארץ. אז בפשטות אפשר להגיד, למה זה נקרא איכות? מכיוון שה... המלך, כמו שאמרנו פה, חלילה, זה לא אותו דבר, זה לקוח מכאן, כל הנצרות לקוחה מהיהדות, כן? שכאילו זה מקיים מלח הארץ. אבל, בתורה באמת, הנה אתם תראו, בכל ההקשרים, כשמדובר על ארץ מלאכה, מדובר בדיוק על הדבר ההפוך. ארץ מלאכה זה ארץ שממה, ארץ של חורבן, זה, זה ביטוי נגטיבי, לא פוזיטיבי. מה עשתה העברית המודרנית? אימצה את ישו, עם העיוות הזה. כן? ומלח הארץ. אין כזה דבר מלח הארץ. זה, זה, זה נצרות, ו ו ולא רק זה, אנחנו רואים שארץ מלאכה זה ארץ שנגזר שנג עליה לא להביא פירות. ארץ גזרה, ארץ מדבר, ארץ של שממה, זה דבר שהיה בניין והפך לחורבן, יישם נהרות למדבר, מוצא מים לצמאון, ארץ פרי למנכה, והנה ההגדרה גם, מרעת יושבה בה. זה לא האנשים הטובים, זה האנשים הרעים. זה לא האיכות, זה לא קבוצות האיכות, זה קבוצות... ותראו איך העברית המודרנית שיבשה את זה, וזה לא דבר תמים, זה חלק משיטה שלמה של לקחת מושגים ולהכניס אותם לתוך, כדי לשבש את התפיסה. לא חשוב, זהו, סגרתי את החוב שלי, כי אמרתי, אני לא יכולתי להתאפק, אמרתי, עכשיו בואו נחזור לענייננו, בואו נדבר דברי תורה. הנה, תהילים ק"ז, אנחנו מוצאים ארץ פרי למלאך, הארץ נמטה מלאך וממלך חסרת חיות. חורבן שיממון, איפה אנחנו מוצאים את זה עוד יותר? מהי הפעם הראשונה בתורה שמופיעה המילה מלח? המושג מלח, בתורה. אתם צריכים לדעת, אשתו של לוט, שנהפכה לנציב מלח, נכון? זוכרים את הסיפור? מה קרה? אנשי לא, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, השם eh, מחליט להר, להפוך את סדום ועמורה. והוא ממטיר עליה גופרית ואש, ולוט ואשתו ושתי בנותיו, נשלחו המלאכים להציל אותם, גם בגלל שלוט הוא אחיינו של אברהם, אבל בעיקר מכיוון שלוט הוא אבא של רות, ושל דוד המלך ושל המשיח. ולכן הם נשלחו, המלאכים במיוחד, לסדום לפני הפיכתה כדי להציל אותם. המלאכים אמרו ללוט ולאשתו ולשתי בנותיו, אל תביטו אחריכם, תלכו ישר, אל תסתכלו אחורה בזמן ש, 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 שלוט, שסדום תהפך. שלושה מהם הקפידו על זה, אבל אשתו של לוט לא הקפידה, ותבט אשתו מאחריו, ותהי נציב מלח. עכשיו תבינו, המקום ההוא, לפני חורבנו, כתוב שם, וירא לוט את כל כיכר הירדן כי כולם אשקה, לפני שחטא השם את סדום ואת עמורה, ולא פחות ולא יותר, המילים הבאות, כגן השם, כארץ מצרים. גן השם זה גן עדן. המקום היה פורח בצורה, הכי פורח בעולם, כמו גן עדן. כגן השם. לא גן עדן ממש, אבל כמו גן עדן. המקום הכי פורח בעולם. ולכן לא תלך לגור שם. זאת אומרת, שלפני הפיכת סדום ועמורה, לא היה שם המלח. לא היה ים המלח. ומה קרה? אשת לוט נהפכה לנציב מלח, והמלח זרם לים ונהיה ים המלח. זו הפעם הראשונה בהיסטוריה, בתנ״ך, שמוזכר הדבר שנקרא מלח. בספר דברים, בזה נסיים, בספר דברים, אתם יודעים מה, עוד לפני ספר דברים, כתוב גם בירמיה, בירמיהו י"ז, <coughs> ראינו לפני זה את uh, תהילים ק"ז. בירמיהו י"ז כתוב כך: כה אמר השם, ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו ומן השם יסור ליבו. כלומר, במי אתה בוטח? לא בהשם, אני בוטח, ב, אני, אני ריאלי, אני בוטח בבני אדם, ארור, ארור האיש שבוטח באדם ומן השם יסור דיבו. והיה כערער בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר, ארץ מלאכה ולא תשב. שוב, ארץ מלאכה זה מקום של חורבן, מקום שאין בו יישוב, אין בו פריחה, אין בו צמיחה. בספר דברים, משה רבנו אומר, אחרי נבואת התוכחה, בפרשת ניצבים כתוב כך, פרק כ"ט: "ואמר הדור האחרון" הוא מדבר פה עכשיו על הגלות הארוכה שתהיה, ובני העם היהודי, ולא רק הם, גם בני ניכר, שיבואו באחרית הימים לארץ ישראל. בסוף הגלות. זה מה שהם ימצאו שם. כך כתוב. "ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה, וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה. הוא מדבר פה על מכות הארץ ותחלואיה. באמת, כשבאו המתיישבים הראשונים לפני קצת יותר ממאה שנה לארץ ישראל, מה הם מצאו שם? ביצות ומחלות והנופלס, נכון? היו צריכים לייבש את הביצות. היו מגפות, היו מחלות. זה כתוב בתורה, שזה מה שיקרה. שכשיחזרו בני ישראל בסוף ההיסטוריה, יתחילו לה, לחזור לארץ ישראל, זה מה שהם ימצאו שם, בואו נראה. עוד פעם, ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם. ולא רק הם, אלא גם גוי, גויים, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה. מכות ותחלואים. מה כתוב בהמשך? גופרית ומלח. שרפה כל ארצה, לא תזרע ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב. גופרית ומלח. ולא יעלה בה כל עשב, כמהפכת סדום והמורד, מהו צבועים אשר הפך השם באפו ובחמתו. זאת אומרת, אם כתוב פה גופרית ומלח, כשאנחנו הולכים לתיאור של הפיכת סדום ועמורה, לא מוזכר מלח. תראו מה כתוב שם, בהפיכת סדום ועמורה. והשם המטיר על סדום ועל עמורה גופרית ואש מאת השם, מן השמיים. ויהפוך את הערים האל ואת, האל ואת כל הכיכר ואת כל יושבי הערים וצמח האדמה, ותאבד אשתו מאחריו ותהיים נציב מלח. אז יש שם אש. זה מה שהוא מותר על סדום ועמורה, גופרית ואש. אתם זוכרים את הרמחל, את, את הרבנו בחיי, שאומר שבתוך המים יש את המלח, ובמלח יש את המים, שזה החסד, ואת האש, שזה המלח, המליחות שאוכלת ושורפת, כן? אז האש זה בעצם מלח, כן? ועכשיו כשאנחנו חוזרים לפסוק הזה, ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, גופרית ומלח שרפה כל ארצה כמהפכת סדום ועמורה. זאת אומרת שבסיפור שבס... של סדום ועמורה היה מלח. זה האש, גופרית ואש, שם כתוב, ופה כתוב גופרית ומלח. המלח זה החלק השורף, החלק המלוח שאוכל ולא מאפשר קיום. שזה מידת הדין. זה מידת הדין. וזה הסיפור. עכשיו, מה הברית הכרותה למלח? המלך לכאורה זה מידת הדין, זה הדברים שלא מאפשרים חיים וקיום. ולכן המים התחתונים שהם מייצגים את הדבר הזה, אומרים אנחנו כל כך רחוקים מעץ החיים, ממקור החיים, מהקדוש ברוך הוא. הוא אומר להם, אל תדאגו, אתם צריכים להיות שם כדי לאפשר בחירה. אז אין לי ברירה אלא לשים אתכם שם. אבל מכיוון שהרצון של החומר זה לעשות באמת את רצון השם, הוא אומר, אני אתן לכם פיצוי. הפיצוי יהיה שה... על כל קורבן, אתם תעלו, שימו לב לביטוי, לב תעלו על המזבח. אתם תעלו, כי אתם נמצאים במקום מאוד ירוד, כן? אבל אתם תעלו על המזבח וכן בניסוך המים. בניסוך המים, מעניין, זה גם מידת הדין וגם מידת הרחמים. דהיינו, גם מים וגם מלח. זה רק אבל בסוכות. כי בסוכות יש את העניין של מידת הדין ומידת הרחמים. כל השנה זה המלח כמלח. ש... הוא אמנם מלח, אבל הוא עולה על המזבח, כי הוא ממתק את הבשר, כי הוא נותן טעם, כי הוא משמר. והתכלית של כל הקיום של העולם הזה, שיהיה בו חומר שיעבה אלטרנטיבה לרוח, כדי שבהתגברות על החומר יהיה קידוש השם. זה הסוד של המלח, וזה השיעור שלנו להיום, ותודה רבה לכם על ההקשבה, וראיתם מה אפשר לעשות ממלח? לא רק מטעמים, פיזיים. גם מטעמים רוחניים, הנה למדנו. למה המלח נקרא ברית מלח? איפה הברית ואיפה העוצמה של הדבר הזה? אז זהו, זה השיעור שלנו להיום. השיעור הוקלט, אני רוצה לחזור עוד פעם על העניין הזה, שיש לנו, ברוך השם, אתר, ששם נמצאות כל ההרצאות. האתר נקרא הרב ינון דעת קם, שם נמצאות כל ההרצאות בצורה מסודרת לפי נושאים. כי ביוטיוב הכל עולה, אבל זה לא בסדר, זה סדר העלאה, זה לא סדר ש, שבו אתה יכול למצוא פרשיות שבוע, שיעורים על החגים וכן הלאה. אז לכן יותר מומלץ, פשוט יותר נוח ללכת ישר לאתר הזה. וזהו, הדברים מופיעים גם ביוטיוב וגם בפייסבוק, וזה ה... אלה, ה... זה השיעור שלנו וזאת האינפורמציה הנלווית. אז תודה לכם על ההקשבה.